איך עשינו את הקטע שזה אתה ראיתם? צילמנו את כל התהליך שמאחורי הקלעים. ניסינו לדמיין מה יקרה אם נניח במרכז השכונה שטר של 200 שקלים ללא בעלים. הנחנו את השטר מתחת למכונית של מירי ויצאנו לסלם. הבמה יוחנן ולר שהנחה את הצילומים לימד אותנו הרבה דברים חדשים. בתפקידים הראשיים כיכבו כמובן מוישיק תימור, פנינה שלו וגבי מגן. מירי הייתה מפיקה, יוחנן ולר היה במאי, וידידנו דני ניב צילם בכישרון רב. אנחנו, שאר חברי החוג, היינו סטטיסטים, כי כשמירי מבקשת, אנחנו זונחים את כל עיסוקנו וחשים לעזרה. ומי יזכה בהשטר? אולי האיש הזקן שגילה אותו לראשונה? ואולי יזכה בו התינוק שבעגלה? ואולי יזכה בהשטר הילד שחזר זה עתם מבית הספר? ואולי יהיה פעם בחוג של הטלוויזיה הקהילתית בנווה מונוסון? ואולי תזכה בהשטר עובדת הניקיון שחיסתה אותו בעלים? נהננו מאוד והיה כדאי. ותודה לכל המשתתפים וגם כמובן לבעל הגלידריה. להתראות בסרט הבא.